זה אחלה. קחו לה את הפודקאט, קחו לה את השחטה. פשוט מקור אחרי השיר את זה מחוץ לחון. תרופות לטבק, רק לא השנה. האינטרס הוא פשוט, ולכן זה מכניס ביותר. על המחמחה, מטחת קנאביס ושחרר. אנחנו לא פושעים, אין סיבה להתייאש. קובע סטנדרט, כל שתבקש, תעשו את זה חוקי, נאשר את זה חופשי. להוריד פה את הפשע מקטע אמיתי. תסתכלו על חמותי, תסתכלו גם על אובמה. מודה שהוא ישן ולא עושה את זה. מזרח תיכון חדש זאת התוכנית, בנות! בנים! בנים! בנות!